שלום לכם, צופים יקרים, שבת שלום. אנחנו לפני פרשת שלח לך אנשים, פרשת המרגלים. אבל בסופה של הפרשה, אנחנו רואים את פרשת הציצית. פרשה קטנה ומופלאה, שמופיעה בסוף התיאור הקשה של כל מה שהיה במדבר. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. על פניו, הציווי הזה הוא לא לפחד, לא לפחד מאנשי הארץ, לא לפחד ממלחמה כאשר היא נעשה בשליחות השם. כי השם אלוהיכם הולך לפניכם, הוא יילחם לכם. נתבונן בתחלת של פרשת הציצית. וראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם. פתיל תכלת. אומרת הגמרא במסכת מנחות, שהיה רבי מאיר אומר, מה נשתנה תכלת מכל מיני צבעונים, שהתכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. אז נשאלת השאלה, מדוע שלא נסתכל ישר לרקיע, מדוע דרך פתיל התכלת? התשובה היא, כי אנחנו צריכים לראות את כל השרשרת, את טיל התכלת היוצא מן הים, כצבע התכלת הזה, הוא צבע החילזון, צבע אדמו של החילזון, שגדל בתוך הים, והים דומה לרקיע, והרקיע דומה לכיסא הכבוד. הים זו השתקפות הרקיע, והרקיע הוא השתקפותו של כיסא הכבוד. כלומר, בעצם, הסתכלות על טיל התכלת מביאה אותנו אל כיסא הכבוד. נשים לב, הכהן הגדול היו לו ארבעה פתילי תכלת, לא רק לנו. אנחנו מצוידים בארבע כנפות. בכל כנף טיל תכלת אחד, או שלושה חוטי לבן. אז אנחנו מוקפים בארבע חוטי תכלת. גם הכהן הגדול היה מוקף בארבעה חוטי תכלת, כשהוא היה לבוש בגדי זהב. כיצד? חושן המשפט היה על ליבו, והאפוד מונח לו על כתפו ואחוריו. והיו טבעות זהב שהיו מחברים את, פתיל, את החושן אל האפוד, באמצעות פתילי תכלת. פתיל תכלת מצד זה, ופתיל תכלת מצד זה, היו מחברים שתי טבעות זהב, אחת שייכת לאפוד, אחת שייכת לחושן. אז הנה שני פתילים. ועוד שני פתילים כאן, שהיו קושרים את הציץ שהיה על מצחו של הכהן הגדול. ועליו כתוב שם השם. אז שני פתילי תכלת מכאן, ושני פתילי תכלת מכאן, ארבעה פתילים לכהן הגדול. אומרת התורה, אתם, בני ישראל, כאשר אתם עוטפים את הציצית עליכם, ומסתכלים בארבע כנפות, תחשבו על הכהן הגדול. לא תטור אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, כאשר מדובר כאן בנטיית הלב, אחר אולי גילוי עריות, עבודה זרה, אלא תסתכלו על הלב של הכהן הגדול. הכהן הגדול היה עליו חושר המשפט. בחושר המשפט היו אבני עיקר. 12 אבני עיקר. ועליהם שמות בני ישראל. והם היו נוצצים באותיות, אותיות שמות בני ישראל. והכהן הגדול היה מביט, והיה רואה דרך ההתנוצצות של האותיות, תשובות מעת השם, לשאלותיו, שאלות שקשורות לעם ישראל כולו. והצריך רוח הקודש להבחין בניצוץ האותיות, וגם בשילובן, ולדעת איך לקרוא אותם. מי גרם לאותיות לנצנץ? בין כפלי החושן היה שם השם המפורש. כתוב על קלף. והוא היה מאיר את האותיות. שעל החושן.
והכהן הגדול היה מסתכל באותיות, הוא יודע לצרף אותם ולקרוא את התשובה. זה נקרא גזירת אורים ותומים שאינה חוזרת. אפילו יותר מנבואה. עם ישראל כל הזמן היה הולך כאשר שם השם איתו, הוא מונחה בית הקדוש ברוך הוא מלמעלה לפעולות גדולות כמו פעולות מלחמתיות. רואים את זה אצל דוד המלך, לפני כל מלחמה היה שואל בהשם, אם להילחם, איך להילחם. כך היו מלחמות בית ישראל, מלחמות בית דוד. ומה היה על מצח הכהן הגדול? שם השם. קודש להשם. והמצח הזה היה מאיר, מאיר באור שמו של הקדוש ברוך הוא. הצירוף של שם השם על הלב ושם השם על המצח, הוא מסביר את הפסוק, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. אלא חישבו על ליבו של הכהן הגדול, חישבו על הציץ שהיה על מצחו של הכהן הגדול. אל תטור אחרי עיניכם לכל הזדים, אלא הביטו לשם, דרך פתילי התכלת. שני פתילים יובילו אל הציץ, אל שם השם הכתוב עליו. שני פתילים יובילו לחושן המשפט, ששם השם מונח בתוכו. בכל מקום שיש שם השם שהוא אחד מקשר את הכל. לכן אצל הכהן הגדול הפתילים היו קשורים זה בזה. גם מאחורי בעורף וגם בשני צידי המותניים. לעומת הציצית שלנו שהם ארבעה מופרדים, כי בציצית אין שם השם. לכן אני חושבת תשמישי מצווה. לעומת התפילין שהם תשמישי קדושה, המושג קדושה נובע מכך ששם השם מוטבע בהם. לכן הכהן הגדול היה שם השם ומאחד אותם. אבל כמו שאמרנו שצבע התכלת צריך להוביל אל הים שממנו בא צבע התכלת, והים מוביל אל הרקיע שממנו הוא שואב את צבע התכלת. והרקיע שואב את צבע התכלת שלו מכיסא הכבוד. אז כך גם ההסתכלות צריכה להיות שהכל נובע בדרך של שרשרת מן האחד. וזה מוביל אותנו לכל מקום בדרך ישרה. זוהי משמעות הפרשה הקטנה הזו, המצווה המופלאה הזו, שהיא מצוות הציצית, שאנו הולכים איתה בכל מקום. שבת שלום לכם, ולהשתמע.